אנחנו עוברים עכשיו לרחבת תאגיד השידור הציבורי, להפגנה נגד תוכנית הסאטירה היהודים באים. שם נמצא שמעון ריקלין. ערב טוב, שמעון. אהלן, ערב טוב לך. ההמונים נאספים פה, רחוב בקי נסגר בפינת כנפי נשרים. חלונות פתיח ואנחנו מיד מתחילים. ערב טוב, מתן פלג, יושב ראש תנועת זו ארצנו. אם תרצו. אם תרצו, סליחה. אתה בכוונה אמרת את זה. לא, מה, זה התגרות? כן. אוקיי, ערב טוב לאיריס ענבים. ערב טוב. אספנו אותך פה, למה באת לפה? באתי להזדהות למעשה עם ההפגנה, וראיתי פשוט את ההזמנה באינטרנט, בפייסבוק, והרגשתי צורך לבוא ולתמוך. מה הכעיס אותך? זו תוכנית סאטירית, אנשים אומרים. למה התוכנית הזאת מרגיזה אותך? אני פשוט באופן כללי, כל המסרים בזמן האחרון שאנחנו מקבלים בהפגנות של השמאל, בעיקר באזור בלפור, כיכר פריז, אז הם מקוממים. ואני בתור אישה מסורתית, מאוד חשוב לי שיקפידו ולא יפגעו בסממנים של היהדות והציונות, ולכן אני מאוד מתחברת, ופשוט שמעתי את הרב גואטה ואת ההזמנה שלו, והרגשתי צורך לבוא ולתמוך, ואני חושבת שיש עוד הרבה בדרך חילונים מסורתיים, לא בהכרח חרדים, שגם מרגישים צורך לבוא ולתמוך, כי יש בינינו איזה חוט מקשר בכל הנושא של התקשורת. אתם מארגנים גם הפגנות מול בית ראש הממשלה, וביום חמישי... ביום חמישי יש הפגנה של הימין מול בית ראש הממשלה במתחם שבדרך כלל השמאל מפגין, כיכר פריז ומול בית ראש הממשלה, ואנחנו שם נקפיד על מסרים של אהבה ואחדות ויהדות, ותהיה ברכת הכהנים ושמע ישראל, ויהיה מאוד מאוד מרגש. את עבדת במשטרה? את בחירה במשטרה לשעבר? לא בחירה, אבל עבדתי במשטרה, כן. טוב, אני מקווה שלא היית עוצרת אותנו אם היית עכשיו על מדהים. לא, ממש לא. איריס ענבים, תודה רבה לך, ושיהיה לכם בהצלחה גם פה וגם בהפגנה מול בית ראש הממשלה, בהפגנת התמיכה. תודה רבה לך. מתן פלג, אתה רואה פה הפגנה, מחאה נגד תוכנית סאטירית, איך אתה מרגיש כלפי זה? מר מרזל, מה נשמע? אנחנו בשידור. בוא תבוא לפה, תגיד שלום. מה קורה, מר מרזל? ברוך השם, אני שמח לראות שיש התעוררות על המאבק העיקרי. מה המאבק העיקרי? הסיבה שהשמאל לא רוצה את חברון ולא רוצה את שכם ולא רוצה את הר הבית, כי זה יהדות. זה היהדות המקורית. הם רוצים לוותר על הכל. הם אומרים לך סאטירה, ברוך, הם אומרים זה קומדיה. הם אנשים מאוד עם מלא מצב רוח. כשהם יעשו את זה על מוחמד, אחרי זה יבואו ויגידו שרוצים לעשות את זה על משה רבנו. מה אתה? לא יעיזו לעשות על אותו האיש, הם לא יעיזו לעשות את זה. אבל על הצדיקים שלנו, על הגיבורים שלנו, על הנשמות שלנו, הם מוכנים לפגוע רשעים ארורים, ואנחנו מתפללים שהתאגיד הזה כל כולו ילך לאיפה שהוא בא ממנו. נו, זה נתניהו שלך, אתה כל הזמן תומך בנתניהו, ותראה מה אנחנו מקבלים. כשהוא הקים את התאגיד, אני אמרתי שזה כל מה שהוא עשה, ככה יצא ממנו. הוא לא הצליח לבנות עץ אחד ישר. ברוך מרזל, תודה רבה, עברת פה, יישר כוח גדול. איש יקר, ערב טוב לאלעד צדיקוב. מתן, אני תכף נגיד לך גם. כן, אתה מארגון אופק, נכון? אתה מארגנים פה את המחאה. נכון. מה קרה? אתה רואה טלוויזיה? לא. אז אתה שואל אותי, אז למה זה נפקא מיניה? למה אנחנו... מה? כן? אז קודם כל צריך לדעת שאנחנו קודם כל מוחים על העיקרון. קודם כל מצד... אני סובר טבע או שזה בסדר ככה? אתה בסדר, דבר אלינו, הכל טוב. קודם כל מצד העיקרון, עובדתית, היום למעשה התוכנית הזאת היא בעצם רצה גם ברשת, אבל בלי קשר לזה, אנחנו מוכרים פה על עיקרון. העיקרון הוא כזה, ברגע שבאופן שיטתי יש ביזוי, יש גינוי, יש הגחכה של היהדות שעליה כולנו יושבים, יש גם מקום לומר די. צריך לומר שקדמו לזה גם בקשות שלנו ומכתבים לעצור את הביזוי הזה. מה זה בקשות שלנו? שלחתם מכתב לתאגיד? שלחנו מכתבים. ומה ביקשתם במכתבים? הרבה מאוד אזרחים ביקשו את זה. לא, שום דבר, בדיוק כמו אותה תשובה שאנחנו מקבלים עכשיו. הם קוראים איזה סוג של סאטירה, ולמעשה פה זה מתחיל ופה זה נגמר. צריך לומר את הדבר הבא. כמו שלצורך העניין, יש חוק שאסור לבזות את הדת ואת סמלי הדת. הדבר הזה הוא חוק בישראל. בשנת 97, טטיאנה סוסקין נכנסה לשלוש שנות מאסר בגין שהיא ביזדה את האסלאם, הדברים פחותים מכך. הדברים האלה הם פוגעים בציפור הנפש של עם ישראל. אסור לעשות סאטירה? אסור לעשות קומדיה? צריך לדעת ככה, גם בסאטירה יש גבולות. כאשר אתה פוגע
וכל זמן שביזו את התורה ודולה אומה, אנחנו ישבנו ושתקנו ולא פצינו פה ולא צפצפנו. ברגע שהגיעו לנקודה שבה מבזים את שם השם, יודקי ובקי, אותו שם קדוש עם ישראל מסר עליו נפש. אמרו את שם השם יודקי ובקי? לחלוטין, ביזו אותו, מחו אותו, הציגו אותו, ביזו אותו ממש ככה, יש כמקום לומר עד כאן. ועד כאן הזה זה דבר שהוא חשוב מאוד לומר אותה, ויותר מזה נאמר לך. במשך שנים רבות אנחנו חושבים ושותקים. שצריך לדעת, אנחנו לא באים פה, אין פה, זה לא מחאה חרדית, זה לא מחאה דתית. גם אני אומנם לבוש בלבוש חרדי, אני כן, המרואיינת הראשונה שלנו היא לא דתייה. ודאי, וגם אני גדלתי בישראליות הרחבה, אני משרת כקצין. איפה גדלת? קצין בצה"ל. גדלתי בהרצליה, אני גם חבר מועצת בהרצליה. אני משרת כקצין מלוחם בשייטת 13. אנחנו למעשה באים מתוך הישראליות, ואנחנו באים לומר עד כאן, וצריך לתת כבוד ליהדות. הדבר הזה הוא פוגע בציפור נפשם של כולנו. צריך לדעת עוד דבר אחד. הדור הולך ופוחת. ברגע שיש למעשה דור שיונק את ערכי התורה שלו, היהדות שלו במרכאות, מתוך אותם מקורות, אלה המקורות שאיתם הוא צומח. כאשר אותם המקורות בלב ליבם, בעצמות שלהם, יש ביזוי, יש חילול, יש שנאה עצמית, עם התובנות האלה הם גדלים קדימה. שאלו אותי פה מקודם למה אין אף פעם תוכנית הערבים באים, ואף פעם לא צוחקים על מוחמד או לאיש האחר. אנחנו אמרנו את זה. מה אנחנו עונים על כזה? אז אני אמרתי שברוגע שהזכרתי קודם, אתה יודע מה, הייתה לך דוגמה אחרת. בשנת 96 סגן ראש העיר ירושלים קיבל תביעה מיועץ משפטי לממשלה בישראל על כך שהוא קרא לדגל ישראל סמרטוט כחול לבן על מקל מטאטא. ועל כך הוא קיבל תביעה, ואם לא היה מתנצל גם אני כנראה שזה נגמר בצורה מאוד מאוד חריפה. יש גבולות לכל דבר. וצריך לומר דבר נוסף. אנחנו למעשה רוצים לבוא ולומר לתאגיד את הדבר הבא. התאגיד הזה ממומן מכספנו אנו. כן. לא יצויר ודאי בתאגיד מסחרי, תאגיד פרטי, לא שלא היינו מוחים בצורה אחרת. זה לא תאגיד שלנו. אנחנו משלמים, כל אחד מאיתנו מתושבי ישראל, משלם את החלק שלו בתוך אגרת הרישוי לתאגיד הזה, כי בכמעט 800 מיליון שקל בשנה. אנחנו מבקשים, וזה בעצם הבקשה שלנו במחאה, אנחנו קוראים לזה שלושת היהודים. א', ייצוג. אנחנו רוצים שהייצוג בתוך התמהיל עובדים של התאגיד ייצג את כלל הציבור בישראל. אם אנחנו אוהבים 20-25% מהציבור, אנחנו רוצים שתמהיל העובדים והמנהלים יהיו מהציבור הזה. דבר נוסף, תוכן, ייצוג בתוכן. אנחנו רוצים שהתוכן הזה יהיה גם 20-25% מהתוכן, תוכן יהודי אותנטי, אמיתי. הדבר האחרון, שיהיה ועדה שתוקם, שתהיה מיוצג, גם יהיה ייצוג נכון ואמיתי של כלל התושבים, שתבקר למעשה את הערכים בלי שיפגעו בשום עדה ובשום מגזר בישראל. תגיד, אולי אתם לא נמצאים במקום הנכון? אולי צריך לעשות את ההפגנה הזאת ליד מי שמתקצב את האנשים האלה? זו ממשלת ימין, קודם כל, עם אנשים דתיים, עם ראש הממשלה נתניהו. קודם כל אני אגיד לך משהו. המחאה הזאת היא לא מסתיימת כאן, וזה הכל. מה זאת אומרת? כלומר, יש לנו גם ערוצים נוספים מקבילים. אנחנו פועלים גם, קודם כל, מול ערוצים, הערוץ הפרלמנטרי. עתידים להגיע הערב הרבה מאוד נבחרי ציבור חברי כנסת. במקביל, אנחנו פועלים בערוץ משפטי. אנחנו בוחנים כרגע תביעה משפטית על העניין הזה. ועוד כאן וכאן ערוצים. אני אגיד לך עוד דבר אחד. אנחנו יש לנו גם בקשר מאוד מסוימת שאנחנו יודעים שאפשר יהיה לעמוד בה כדי להוריד אותה מהעץ. אנחנו שומעים כבר עכשיו קולות שמתרככים בתאגיד, הם מבינים שהם חצו קו. והציבור שמגיע היום, וזה רוצה להגיד עוד דבר אחד, יש כאן משהו מאוד מאוד יקר ערך הערב הזה. הערב הזה מגיעים רבנים מכל המגזרים בישראל. המגזר גם החרדים? ודאי שגם החרדים. המגזר החרדי, המגזר הדתי לאומי. בעיניי זה דבר מאוד חשוב, נכון, שחרדים מתחילים לקחת אחריות. נכון. בספר בראשית נהוג לומר שיש את השאלות בהתחלה. היקה ואחן אחיך. נכון. נכון? נכון. על השאלה הראשונה החרדים ענו הרבה שנים ובצדק וטוב. הגיע הזמן שיענו גם על השאלה השנייה. אני רוצה לשתף לך. חן אחיך. היה לי היום דיון, אז אני קצת אפתח סוגריים. היה לי דיון היום עם עיתונאי חרדי, שהיה לו הרבה מאוד, היה לו הרבה סייגים לגבי סוג המחאה. אמרתי לו, תקשיב ידידי היקר. צריך לדעת, 30% מהציבור החרדי היום זה בעלי תשובה. הוא לא בכדי. מי שעומד כמאחורי המחאה הזאת זה אנשים חרדים, אבל בעלי תשובה. עכשיו, אני לא אומר את זה כי אנחנו איזה יהלום, לא, אנחנו פשוט חיים עם שתי רגליים. רגע אחד בעיניי זה דווקא סוג של יהלום. בישראליות. אנחנו נמצאים בתוך המחאה, ואני משרת בצבא. אני גדלתי במערכת החינוך הכללית, אני מרגיש שיש לי מה לומר אליהם. אני מרגיש שאנחנו... אין לך רגשי נחיתות ודבר אחר. אנחנו ברי אחים מתוך התקשורת, מתוך הצבא, מתוך מערכת החינוך. גלנט, שהוא היום שר החינוך, היה מפקש לי בצבא. יועז הנדל, שהוא היום שר התקשורת, היה מפקד אישי שלי בצבא. והמפקד צוות שלי. היית בשייטת? כן, הייתי במסע. היית בצוות, כאילו. ודאי. תגיד לי, לעומק, שאתה באמת נטוע בישראליות מצד אחד, ובעולם הדתי מצד שני, ואולי זה אותו עולם, מה גורם להם כל הזמן לבזות את קודשי ישראל? זה רגשי נחיתות? זה חוסר ערכים? זה אנשים ריקים? מה גורם להם כל הזמן השנאה הזאת, והבוז הזה רק לקודשי ישראל? אין ערבים באים. זה הכל היהודים באים. אני אגיד לך. זה הכל שם השם לשווא. למה זה?
כדי לענות על התשובה בשאלה הכי, לענות על התשובה הכי נכונה, אני אסתכל על זה מ-30 אלף רגל למעלה. יש תחם תהליכים אסטרטגיים של 30 שנה האחרונות, שמנסים, פשוט בצורה עובדתית, אני לא ממציא פה דברים, לנתק את הזהות היהודית של מדינת ישראל, לנתק אותה. עכשיו, הם פועלים פה בתהליכים אסטרטגיים ארוכי טווח. עכשיו, המון המון אנשים, כמו אותם אנשי תאגיד, חלקם אולי מסינה, אבל אני רוצה לומר, חלקם הגדול לא. הם, איך נקרא בשפת המוסד, סוכן משוטה. הם למעשה מונו להיות אנשים שפועלים פעולות כאלו אחרות כדי לנתק את הזהות היהודית. הם לא תמיד מונחים בזה. מה, אתה משיטתו של הרב לוי יצחק מברדיצ'ב? אני... אתה מלמד פה זכות? אני, קודם כל, כן. בסדר. מלמד זכות על כל יהודי. זה מעולה גם אחרי. זה לא אומר שאין לנו מחאה. אני רוצה לשאול אותך שאלה, אתה רגע מגיע מעיר שהיא חילונית, כן? נכון. אצלי העיר מאוד מעורבת, עיר... יש בה גם הרבה התעוררות שבאה לתשובה, אף על פי כן. זהו, הפתיע אותך לראות פה גם חבר'ה חילונים שבאים להפתיע אתכם? בכלל לא, בכלל לא, הפוך, זה העולם שאני חיים מתוכו. במצביעים שלי, במועצת העיר, לא כולם בחופשי כיפה, בכלל לא. אנחנו יודעים שהיום הצד המסורתי צפונה הוא מחובר לזהות היהודית, ויש עוד דבר. המפה הפוליטית לא קוראת המפה, לא קוראת המפה נכון. היום המאבק הכי גדול בעם ישראל זה הזהות היהודית של מדינת ישראל. לא ימין ושמאל, לא הקמת יישובים, לא שטחים, לא הסכמי שלום. איך אנחנו לא במצב, לא. אני מסכים איתך, איך אנחנו במצב הזה מבחינתך? אנחנו בנסיגה או אנחנו בעלייה? אני חושב, אני אומר את זה באמת, אני לא רוצה, אלי תן לחוגר כפתח, ואני לא רוצה עכשיו, אין לך תומד על הסתתו. אל תתבשם פה מהאבגן הזאת. לא, אני לא מתבשם, באמת שלא, אפילו אתה למה, אני אפילו... למרות שיש פה קהל יפה, יש קהל יפה, יש פה כבר עכשיו מאות אנשים, אנחנו מצפים, אנחנו ברוך השם יודעים שיותר, ובאמת לא, לא, אני אומר לך, אני אומר, בתחושה שלנו, אנחנו ידענו, ברגע שיהיה קטר ראשון שיצא בעוצמה ובביטחון ובנחישות קדימה, יבואו הרבה אחריו, כי אנחנו מרגישים את הרחש הציבורי בקרב עמי אנוכי יושבת, אנחנו מרגישים את זה, אנחנו יודעים שעם ישראל רוצה את זה. מה הקשר בינך לבין מקהלת צדיקוב? אבי אמר לי ממש שבוע שעבר, השם צדיקוב, הוא שם בולגרי, הוא שם פרסי, הוא שם קווקזי, אבל אני יודע, אני יודע מה צדיקי שם. זה לא צדיקוב, זה לא יותר מהרי הקווקז, זה סיומת, צדיקוב זה סיומת של אנשים שבאים מהאזור הזה. סבי עליו שם היה פרסי ועבר לשם, נכון? כן, זה יותר מלמעלה. בגיל 16 עלה ברגל הארץ, מכוח היותו יהודי, אם כבר הזכרנו את העניין יהודי, נתפס על ידי הבריטים, ישב בקהילה עכו, וזאת הנקודה שאנחנו רוצים להזכיר להם. כולנו פה בזכות היותו יהודים, אנחנו צריכים לכבד את זה, אסור לנו לקרות את הענף שעליו כולם יושבים, הדור הצעיר היום גדל בריקנות. אם זה מה שתיתן לו, על זה הוא יגדל. מה אתה אומר על זה, מתן? תראה, אני חושב שהוא צודק, ואני חושב שהמפגנים פה צודקים מכל כיוון אפשרי. קודם כל, סאטירה זה בסדר. תשמע, שאני רואה מישהו עם כיפה שחורה, זה נהדר. נכון, נכון. מה זאת אומרת? לא הבנתי מה... אני אומר לך, החרדים, לצערי הרב, זה ציבור שאני מאוד אוהב ומעריך, הם יותר מדי שנים היו נמצאים בתוך עצמם. אני רוצה לומר לך. אני רוצה לומר לך. פחות מדי מגלים אחריות. נכון. לנו אין, אני רוצה לומר לך. הם פחות מדי יצאו לישראליות, וזה שאתה, העולם החרדי, כיפה שחורה מארגן כזו הפגנה. העולם החרדי לא שלח אותנו לפה, ואולי אפילו יש לו ביקורת עלינו. אבל צריך להבין, העולם החרדי, אם הוא לא היה, הוא כנראה שלי בעל תשובה כמובן, ולא יפה ללמוד תורה. אבל 30% מהעולם החרדי זה בעלי תשובה. ובעלי תשובה, אלה שיש להם חזות חרדית, אבל בעלי תשובה באישיות שלהם, זה מהלך שמפרוץ קדימה, וצריך להביא את הטון הזה לעם ישראל, כי אם הוא מדבר ישראלית, הוא מדבר גם חילונית וגם חרדית, הוא מדבר גם ארץ ישראלית וגם בבלית ארמית, הוא מדבר את השפה של כלל עם ישראל ויכול להיות גשר. מה הצעד הבא? יש לנו תוכנית, אני לא רוצה לומר אותה כאן, על ידי חוגר כפתח, אנחנו בהחלט לא חושבים לעצור כאן. אגב, זה מה שעכשיו אמרת, זה אגב הישראלי האמיתי, זה הכל, כל יעקב, והידיים ידי עשיו, נכון? זה ישראל. נכון. טוב, תשמע, מצינו, הקפנו את הכל. בעזרת השם, אם נרצה, נעשה עוד סיבוב. מר צדיקוב, תודה רבה לך, שיהיה לכם בהצלחה. תודה, תודה. מעניין מאוד. תודה, ברוכים תהיו. מעניין מאוד. תודה רבה. טוב, מתן, הגענו, איפה שאני יכול לדבר איתך, סוף סוף הם הסכימו בהפקה שנדבר. מה אתה אומר? אני רוצה לשמוע קודם כל דעתך, אתה ממש חילוני לצורך העניין. תראה, אז אני אגיד לך, ברור ש... מצטרף אלינו בנצי גופשטיין, אגב, אני מקווה שאתה לא נבהל, כי יש אנשים ש... מתירים לדבר עם כל מחבל וכל רוצה חלילה, ואני לא חושב שהוא מחבל חלילה, אבל יש אנשים שהם פשוט, אז אני אגיד הם החליטו לא יפנה, אדם תירגע, אני יודע מה אני עושה. בבקשה, מה אתה? תראה, אז אני אגיד לך את זה מכמה היבטים. קודם כל, סאטירה זה דבר מצוין, לצחוק זה חשוב, ואתה יודע מה, מדי פעם לשחוט פרות קדושות אפשר לספוג את זה, ואני אגיד לך, יש בסדרה הזאת של היהודים באים ראיתי כמה פרקים שהיו מעניינים מאוד, נגעו לי ללב, סאטירה על הנושא של מדחת יוסוף, על יוסף, איך שיוסף מתגלה ושואל האם האחים יבואו ויצילו אותי, מטלטל, מעורר השראה. מצד שני, וכמו שזה נאמר, אין פה דו-סטריות, המפגינים פה אומרים את זה כל הזמן, יש פה
דה-לגיטימציה. אני שואל דווקא אותך, אני שואל דווקא אותך, אני שואל דווקא אותך, מלב הישראליות, למה אין הערבים באים? למה אין בדיחות על מוחמד? למה כל הבדיחות ירדו על היהודים, על היהדות, וישסו נגד דת ישראל? אני אגיד לך יותר מזה. אני אגיד לך יותר מזה. אנשים אוהבים סאטירה, נכון? אז אני אענה לך. בבקשה. אני אענה לך יותר מזה. נראה היום תוכנית בטלוויזיה שתצחק על טרנסג'נדרים, או תצחק על שמאלנים, יבעירו פה את הבניין. אתה אומר, באינטואיציה, מה אתה טוען? שיש להם הומור רק לתאים מיוחדים? קודם כל, יש פה פחד. מהיהודים לא מפחדים, מהדתיים לא מפחדים. ומכל השאר, כן. אתה תראה פה אם יצחקו על מוחמד, או אם יצחקו פה על השמאל הקיצוני, אתה תראה מה יעשו. הם יצרו מאזן אימה. וזה אתה מכיר את הכרזה מוות ליהודים בכניסה לבית החולים שהייתה, אתה מכיר את הסיפור? כן, כן, כן. הנה, אני רוצה לראות. תשמע, על זה היה ויכוח. הוא טען שזה אומנות. זה אומנות. אליגוריה. כן, זה אליגוריה, אומנות. כן. תשמע, אני לא יודע, אתה, אז אתה אומר, אתה, היחס שלך מעורב. לא, אני אומר שיש זכות למפגינים פה, כי התאגיד הזה, שהוא תאגיד ציבורי, שאתה ואני וכל אחד מאיתנו משלם עליו, הוא פתח את הוא גם חד סטרי, הוא צבוע, ולכל אחד מהאזרחים של ישראל יש זכות לדפוק על השולחן. אין לי מושג איך כל תאגיד ציבורי בסוף נעשה תאגיד שמאלני, ומשסה דת ישראל ומשסה את הימין, נורא. ומתבייש ביהודים וביהדות. אנחנו נמשיך פה מלב ירושלים. הפגנת המחאה נגד התאגיד. השמאלני, הקיצוני, ואני יכול להגיד גם, לא כל כך אוהב יהודים, משום מה. פרנסה ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו, אני אשתדל לא לצעוק, אנחנו בקושי שומעים את עצמנו, אנחנו נמצאים בהפגנת המחאה. אנחנו בהפגנת המחאה נגד התאגיד ונגד הסדרה היהודים באים. ערב טוב, בנצי גופשטיין. ערב טוב ומבורך. אתה שומע אותי? לא. טוב, מה אתה אומר על ההפגנה הזאת? דבר. אני חושב שסוף סוף הגיע הזמן שהיהודים מתעוררים. היהודים באים למחות ולא מוכנים לסבול את כל הזבל ואת כל התרבות הזאת שהם מנסים לשדר לנו. זה גם הם, גם גלי צהל, כל אלה שמקבלים כסף מהמדינה, בעצם הם באים ומשדרים נגדנו. אתה עשית איזה סרטון על מוחמד? אני לא, אני בחתונה. היה חתונה שאני שרתי שם. שרתי מוחמד מת. אולי יש מישהו שחושב שמוחמד חי. רגע, ששרת את זה מבחינה בצורה הומוריסטית. כן, בוודאי, בצחוק. הכל היה בצחוק. כן, כנראה שכן. אם מותר, מותר לשני הצדדים. אבל על זה יש לי כתב אישום. הגישו נגדי כתב. יש לי כתב אישום על זה שאמרתי מוחמד מת. אז אני לא מבין. לדבר נגד מוחמד שהוא מת, אף אחד לא חולק על זה, אסור. אבל לדבר נגד משה רבנו, נגד הקדוש ברוך הוא, נגד דוד המלך, על זה מותר וזה במימון של המדינה. למה? העניין פה הוא רק איזון. שנייה מתן, למה? אני חושב... למה הם כל כך שונאים את היהדות? מה אני חושב שהמחלה הכי גדולה של השמאל היום זה השנאה העצמית. השנאה העצמית, הם שונאים כל דבר שיהודי, כל דבר שבקדושה, על כל דבר אחר הם לא יצחקו בחיים, על מוחמד הם לא יעיזו לצחוק על הערבים. אולי אני עכשיו נעשה איזה... אני אגיד לך משהו, להגיד מוחמד מת זה דבר שהוא באמת פוגע במון אנשים. צריך לזכור שיש גם גששים בצהל ומכבדים אותם. נכון. מצד שני, לא יכול להיות שלך יסתמו את הפה, ופה יעלו את זה על נס. וברגע שעושים את זה, אז זכות ההפגנה פה של כל אחד, וגם זכות הדרישה... לא, אבל אמרת שזה משהו אחר. שאלתי אותו למה זה קורה. אני חושב שיש פה שני אלמנטים. קודם כל, אין ספק שיש אובססיה, אגב, תמיד הייתה מקדמת דינן, אובססיה למתרחקים מהיהדות, לשחוט את הבקרות הקדושות ולבזות את לב היהדות. זה היה תמיד. ממש. מצד שני, היהדות היא באמת, אבל היא גם טולרנטית ומוכנה לספוג ביקורת פנימית וציניות, אבל לא בסדר גודל כזה. גם ליהדות יש גבולות. ולא להיות צבועה. גם ליהדות יש גבולות. ועוד פעם, על מוחמד מת, אני לא אמרתי זה בטלוויזיה, אף אחד לא ראה את זה, זה היה בחתונה, בדיחה, בתוך החבר'ה, אף אחד לא נפגע מזה. ועל זה יש לי כתב אישום. אני אגיד לך, אם מבחינה תיאורטית היו עשרים על התוכנית היהודים באים לומר את הדברים שהם באים, אז הייתי בא ואומר לך, לומר דבר כזה זה גם לא בסדר. אבל אי אפשר את זה ואת זה לא. זאת סלקציה וזה לא גנית. אני רוצה להציע לכם הצעה, בסדר? נדמה לי שבפרשת עקב אנחנו קוראים שם פסוק נפלא, הרי אתם ממרים עם השם. היה צריך להיות כתוב אתם ממרים נגד השם. מה זה אתם ממרים עם השם? אתם ממרים וכואבים, אבל עדיין נשאר משהו.
ואני חושב שלאנשים האלה הם רוצים לנקות את המשהו הזה. אז מצד אחד הם אומרים, מצד שני יש להם עדיין אלוקים, ולכן הם... אני לא יודע, אני חושב שאתה יותר מדי נותן נקודות זכות לאותם רשעים. אל תיתן להם קרדיט. יש כאלה שאסור לתת להם זכויות. הם נלחמים נגד השם, הם נלחמים נגד התורה, נגד כל דבר שבקדושה. אתה סיבכת אותי, אתה יודע? אני יודע, נו בטח, הפייסבוק. סיבכת אותי, וואו. עכשיו גם יסגרו, אני מקווה שאתה לא מעלה את זה לפייסבוק. אתה ראית, אני אמרתי שאני מצפצף על זה, ומי יגיד לי? מאמרים בעיתון הארץ. אתה קיבלת, בזכותי, קיבלת הכשר בעיתון הארץ. גם התמונה, מוות ליהודים, קיבלו הכשר. בצי, על ציוצים שלי הם כותבים מאמרים, תאמין לי. אין חדש, אבל פייסבוק גם, היא שינתה משהו אצלך? הם חסמו את הפוסט שכתבנו עליך. כן, ודאי, הפייסבוק לא שינה כלום. אסור להזכיר את השם שלי בפייסבוק, אבל אני אומר לך דבר אחד. ממתי הפכת להיות איתמר בן גביר? ממתי אתה הפכת להיות איתמר בן גביר? איתמר בן גביר הוא בסדר. כן, לא, איתמר היום, הוא לגיטימי, הוא קשה. הוא כותב מאמרים בידיעות אחרונות. המאמר האחרון אגב נגדי, בסדר. לגיטימי. כן. יש חופש ביטוי גם נגדך. אז גם כי החברה כולה הלכה יותר ימינה, בוא, גם אם תרצו פעם נחשב... איך אתה הפכת להיות... קיצון. הדמון הגדול. אני הכי גרוע בעולם. למה? אני אגיד לך, ביום שעיתון הארץ או ידיעות אחרונות תכתבו מילה בעדי, אני צריך לבדוק איפה, מה עשיתי, מה טעיתי. אני חושב שאם אתה אומר את האמת ואתה לא שם לב מה הם אומרים עליך ומה הם לא אומרים עליך, אז אתה בדרך הנכונה. ברגע שאתה מסתכל לראות מה בארץ כתוב עליי. בוא, אתה עושה עבודה קלה. הם אומרים שאתה גזעני. הם אומרים שאתה מפריד בין יהודים לערבים. מה אתה עונה על זה? א', אני לא גזעני, אני אוהב את העם שלי, אני אוהב את העם היהודי. וגם אותם, אני לא בטוח שהם יהיו מוכנים שהבת שלהם תתחתן עם ערבי. כי עם ישראל שמע כל כך הרבה שנים על עם ישראל ללא נישואי תערובת. בגלות נלחמים נגד התבוללות. אתה יודע שהיום התבוללות זו מילה גסה, אסור להגיד אותה. בארץ. בארץ, בישראל. בחוץ לארץ מוציאים כסף כדי להילחם בהתבוללות. בארץ זה לגיטימי. מקבלים על זה, יכולים להופיע בכל תשדירי הטלוויזיה. כשאתה רואה את כל האנשים שבאים לפה, אתה מתעודד? מה אתה אומר על זה? בוודאי, אני אומר שעם ישראל חי לפי השיר. עם ישראל לא הולך לפי היהודים באים, הוא לא עם כל השמאלנים האלה, אלה שאנחנו רואים איך הם מפגינים נגד בלפור, אין להם שום נקודה יהודית. פה הגיעו עם הנקודה היהודית, עם האמת, עם אהבת ישראל, וזה מה שהולך פה. מתן, שאלה אחרונה? תראה, אני אגיד לך, אני חושב שבאופן כללי את דיברת על אמת, על לבוא ולומר את האמת. אני חושב שאי אפשר בגדול להתעלם מהעובדה שהמנטליות הישראלית, המנטליות היהודית היא כן אמת ושלום יאהבו, אמת ושלום ידברו. אני חושב שהמון פעמים בפעילות המבורכת שלך, בהצלת נפשות של ילדות, של ילדות ונערות, דבר שהוא מאוד חשוב, וזה באמת להציל את עם ישראל. בפריימינג, המון פעמים, אתה גם קצת עזרת לדעתי לשמאל הקיצוני, אבל בסוף, כשאתה מציל חיים של ילדות, זה מעל ומעבר, וזה תישא ברכה. ודאי, לצערי, רק ערוץ 20 נותן לזה לגיטימציה. כל התקשורת מחרימים אותי. כרגע יש לנו מאבקים על ילדים. האם הילד הזה יגדל עם אבא של מוחמד, או יגדל בבית כנסת? זה המאבקים שלנו כל יום. לא הבנתי למה את יונה אברושמי, שרצח, אותו הלכו ודיברו איתו והיה חגיגה? אתה רצחת מישהו? אני לא רצחתי. לא רצחת, חס וחלילה. ויונה אברושמי הוא לא אידיאולוג הכי גדול. תמיד השאלה את מה זה משרת. אברושמי בעניין הזה שירת את השמאל. עכשיו יעמידו אותו לדין על מה שהם אמרו, הם נתנו לו להגיד. אז יעמידו אותו לדין. בנצי גופשטיין, תודה רבה לך. אל תלכו לשום מקום, יוצאים שנייה להתפרנס, תחזרו אלינו כאן. הפגנת המחאה נגד התאגיד ונגד היהודים באים. ערב טוב, ערב טוב לכם, חזרתם אלינו כאן בהפגנת המחאה נגד התאגיד השמאלני ונגד התוכנית היהודים באים. צריך להגיד, נראה פה קהל אלפים, אני משאר בין 1,000 ל-2,000 איש, האמת? מתן, אני מופתע. כן, גם בגוון, ציבור מגוון. ציבור מגוון, המשכים לבוא. חשבו שרק זה חרדים. כולל כרגיל, ועוד אוטובוסים תקועים בעלייה לקסטל, כמו בימים הטובים של הפגנות הימין. מדהים, תראה, עד לשם. אישי פרידמן נמצא איתנו בסקייפ, אישי ערב טוב. ערב טוב, שלום. אני רוצה להזמין עכשיו לבמה. אישי, שומע אותי? כן, שומע אותך מעולה, שומעים אותי? טוב, בוא. כן, כן, בוא תן לנו את המנה היומית שלנו, של תמיכת המשותפת במחבלים. תראה, בסך הכל, העלינו איזה כמה תמונות של חבר כנסת אחמד טיבי,
ביקור של מחבלים, אומנם זה משנת 2011, כן, אני יודע, אבל הסיפור שהעליתי את זה, זה כדי להראות שהסיפור הזה של ביקורי מחבלים, של העדה למחבלים, של הוקרה למחבלים, זה משהו שהוא אורך השנים, זה משהו שהמשתתפת פועלת בצורה מאוד יסודית, מאוד מרכזית, זה חלק עיקרי מהעשייה שלהם, זה לא ביקור של מחבל פה, ביקור של מחבל שם, מדובר בעשייה אינטנסיבית לטובת מחבלים, ומה שאנחנו רואים פה, זה, מה שאתם רואים בתמונות, זה אחמד טיבי, מבקר אנשים שרצחו, אדם שרצח משת"פ, אנשים שזרקו רימונים על אזרחים, אנשים שפצעו אזרחים ישראלים, בחור צעיר שדקר חייל צה"ל, הבחור הזה. אלו אנשים שאחמד טיבי חושב שצריך להוקיר אותם. ולכן חשבתי שחשוב מאוד שהציבור יכיר את העניין הזה. בסופו של דבר מדברים על אחמד טיבי. קודם כל, אישי, אתה... אישי, אתה עושה עבודה מאוד חשובה בעניין. השאלה היא איך חברי הכנסת הערבים דווקא מקבלים את זה שאתה מתעסק בזה כמעט באופן יומיומי. קיבלת תגובות מהם, מישהו איים עליך, תביעה משפטית. הח"כים הערבים לרוב מגיבים באין תגובה. מפלגת בל"ד פרסמה איזה פוסט לאחרונה על פרסום שפרסמתי אליהם שאני גזען ורודף אותם. לרוב הם מתעלמים מהסיפור הזה, הם לא רוצים להגיב לו. זה סיפור שהוא פנים ערבי. הם מדברים בביקורים האלה לחברה הערבית, זה לא סיפור שהם רוצים לדבר עם החברה היהודית. אתה לא תמצא את זה בשפה עברית, אתה לא תמצא את זה בתקשורת ישראלית, רק בשפה הערבית, רק ברשתות חברתיות בשפה הערבית, בתקשורת ערבית ישראלית, אתה תמצא את זה. זה סוג של תקשורת שהיא סמויה מהחברות הישראלית, ולכן הם לא רוצים לדבר על זה. תגיד, אישה, אתה שומע אותי? שומע אותך, תמשיך. יש לי שאלה לך, כשאתה מעלה את הדברים האלה, וכל פעם כשאתה חושף עוד ועוד חבר כנסת שמזדהה עם מחבלים, אתה בעצם מוכיח את ערוותו של בגץ, במובן הזה שרק בגץ שמר על אותם חברי כנסת היום שמה. האם אתה מקבל גם תגובות מתוך השכבה המשפטית, שאולי מכים על חטא, חושבים אחרת, עושים שום חשבון מחדש. מתן מתבדח איתנו היום. זה ודאי שלא. שמעון יגיד לך, היום הם ברשתות החברתיות... או של נציגי ציבור, אגב. הביקורת מצד שמאל, בעיקר, היא ביקורת מזלזלת. הם מזלזלים בזה, הם לא רואים בזה משהו חשוב. הם לא רואים בזה משהו שצריך לדבר עליו, לדון עליו. אז יש התעלמות מוחלטת בנושא הזה. אבל אתה ודאי צודק. שהסיפור הזה הוא מאוד מאוד מרכזי מבחינת היחס של המשותפת לסוגיה של הטרור. ברגע שהם מוכרים אנשי טרור, הם תומכים בטרור. ברגע שהם עושים, נותנים אות הוקרה לאדם שעשה פיגועים, זה נקרא לתמוך בטרור. לא משנה עכשיו ברמה המשפטית, אם זה מוגדר כתמיכה, כמסה קריטית או לא מסה קריטית, זה לא משנה. הזדהות. זה הזדהות הכי עמוקה, עם סמלי טרור, הם הופכים את האנשים האלה לסמלים, זו המטרה. כשאתה נותן אות הוקרה לאדם שרצה לרצוח חיילים ישראלים ומדענים ישראלים, אתה מעביר את המסר לצעירים, זה המודל החיקוי שלכם. זה האיש שאתם צריכים ללכת אחריו. עכשיו, אני רוצה להזכיר לכם, השייח' ראאד סלאח נכנס השבוע לכלא בדיוק על הדבר הזה. הוא גרם לצעירים אסלאמים לבצע פיגוע בהר הבית. הכניס אותו לכלא על הסתה. אותם צעירים שרצחו את השוטרים בשנת 2017 בהר הבית, אחד מהם אמר שהוא מהחבורה של ראאד סלאח. כלומר, הסיפור הזה, להוקרה של הטרור, לעידוד של אנשי טרור, יש השפעות מעשיות בשטח. הדברים האלה מובילים לאלימות. אישי, אנחנו חייבים לעצור פה. גם אדם מדבר איתי תוך כדי שאני מדבר איתך. אנחנו אוהבים לעצור פה, בסדר? תודה רבה לך, אנחנו נמשיך לעקוב. תמשיך בעבודה החשובה שלך מאוד. ישי פרידמן כמעט לבד לוקח את העבודה הזאת. כל התקשורת הישראלית כמעט מתעלמת מזה. אני שלחתי מכתב על זה למנדלבליט. תציג את עצמך. יהודה ולד, מנכ"ל האיחוד הלאומי. אהלן, ערב טוב. ערב מצוין, אני אתחבר לדברים של ישי. אני פניתי למנדלבליט. אמרתי לו, אתה עושה המון חקירות מעניינות אותך בתקופה האחרונה. מה אם לפתוח חקירה כנגד אותם חברי כנסת? עדיין מחכה לתשובה. אף אחד לא עונה לך. לא, אפילו לא מעניין אותם. פעמיים, מייל רשמי של מפלגה.
תפתח בחקירה, תסביר למה אתה לא פותח בחקירה. מישהו יחס, לא, יש להם כנראה דברים יותר חשובים. תגידו, איך הם הפכו להיות גיבורים בציבור הישראלי? איך חברי המשותפת, אם אתה רוצה להיות גזי בשמאל ובתקשורת, אתה אומר, אני מצביע למשותפת שתומכת בשהידים ומתה על טרוריסטים. תסבירו לי מה אני לא מבין. א' כל זה באמת העוצמה של התקשורת שעוטפת אותם, למרות שהם מזדהים עם טרור ומזדהים עם מחבלים שרצחו יהודים ממש. ודבר שני, זה בדיוק פה, למכן אנחנו גם מדברים כאן בהפגנה הזאת, כי בסוף זאת מתקפה חמורה מאוד על מדינת היהודים, על מדינת היהודים. אתה פנית לשר? וואו, וואו. שנייה. מה ישראל? זה יפה. בוא נראה שנייה, ונקשיב, זה מדהים. כל הקהל חוזר אחרי הפייטן, נקרא לזה, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אגב, כולם עם השיחות. כולם שומרים על ההסדרים. אדוני הוא האלוהים, וכל הקהל חוזר אחריו. תשמע, מדהים לראות רחובות ירושלים שלא מתביישים מול התאגיד, שהם מתביישים ביהדות, מתביישים בתורה. קידוש השם. ופה יש אנשים ששועקים, לא מתביישים. על הבמה עופר לוי, כמובן. שמתמצאת פה את המאבק. זה הסיפור. בין בניין של אנשים מנותקים שמתביישים ביהדות שלהם, במסורת שלהם, מול חבורה של אנשים מגוונים, פשוטים, שבאים ברחובות ירושלים ואומרים... וצועקים בקול. צועקים, לא מתביישים. אדוני הוא האלוהים. ודרך אגב, עם ישראל 2000 שנה, זה מה שהוא עשה, לא מה שהם עשויים בתאגיד. לא התביישנו אף פעם. לא בשואה, ולא בגלות, ולא כשהגענו לארץ. אנחנו גאים בזה, וזו האמירה פה. אנחנו לא מתביישים. מתן, איך אתה מרגיש? אתה שומע פה קידוש שם השם ברבים. אני אגיד לך את האמת, אני הרגשתי שני חוויה, דברים. אני מרגיש צמרמורת. עברו לי בלב, זה קודם כל את הפגנת כוח של יהדות, של אהבת ישראל, ואת זה שכולם פה שומרים על החוק. כולם עם מסכות, כולם שומרים על מרחקים, זאת הפגנה של בעד, זאת הפגנה של חברה בונה, וזה יפה מאוד. הפגנה חיובית מאוד. אתה שלחת מכתב לשר החינוך, גלנט. מה, אני, חוץ מהסוגיה שדיברנו פה, אני בדקתי לפני שתי דקות, באתר הרשמי של משרד החינוך, פורטל למורי הוראה, אנשים שלומדים תנ"ך, והסרטונים של היהודים באים, עדיין מופיעים, באתר הרשמי של משרד החינוך. אני פניתי ליואב גלנט, שר החינוך, אמרתי לו, תקשיב,
את הילדים שלנו, ככה אתה רוצה לחבר לתנך? עם השפלות הזאת, עם הביזיון הזה, איזה ילד ירצה להתחבר לספר הספרים ככה? בעניין הזה זה חד וחלק. פה הצדק עם ההורים, חד וחלק. תוכנית סטירה זה בהחלט לא המקום ככה ללמד תנך. זה פשוט בושה שככה מלמדים תנך. אבל מה אתה עונה באמת שאומרים לך שזה תוכנית סטירה? מה התשובה שלך לזה? אני אומר שיש גבולות. לחופש הביטוי יש גבולות, ואני חושב שזה הסוגיה המרכזית שצריך לשים פה. מי שלא שם גבול כשאישה מתרטלת על סמל המדינה, וכשמבזים ויורקים את דגל ישראל, כי בשם חופש הביטוי הכל מותר, אז הוא גם לא שם גבול כשמבזים את גדולי ישראל וגדולי האומה. ואני אומר, חופש הביטוי זה חשוב. סטירה, אנחנו כולנו צברים, אוהבים את האוקצניות, הציניות. זה אנחנו, וזה בכיף, באמת בכיף. יש גבול. חברים, אנחנו נמצאים בלב ירושלים, באזור גבעת שאול, מול התאגיד הציבורי. אלפים פה קוראים ביחד את שם השם, כמו בסוף יום כיפור, מקדשים שם שמיים ברבים. אני לא זוכר כזו הפגנה. אתה מכיר כזו הפגנה של הציונות הדתית? היו הרבה הפגנות. הדברים על השולחן, בקידוש שם השם, מרגש ומדהים. זה לא ציונות דתית, חברים. יש פה אנשים חילונים, אנשים מסורתיים, כיפות שקופות וכיפות שחורות וכיפות סרוגות, וזה היופי. ובעיקר יש פה אנשים שלא מתביישים, וגאים ביהדות שלהם, וגאים באמונה שלהם, ואוהבים את אלוקי ישראל ואת עם ישראל. אנחנו יוצאים לפרסומות, אל תלכו לשום מקום, מרתק פה וגם מרגש. תכף נחזור אליכם. תודה רבה. חזרתם אלינו, מדינה במחאה, אבל מחאה קצת שונה. קידוש שם השם ברבים כאן מול בניין התאגיד, נגד מה שקורה בתאגיד ונגד התוכניות שלו. תכף נדבר עם עורך דין שמחה רוטמן, אבל קודם כל נתחיל עם חברת הכנסת קטי שטרית, ערב טוב. אין את קטי שטרית, שמחה רוטמן, ערב טוב. ערב טוב. מרגש, לא? יפה מאוד. זה באמת מדינה... אל תהיה לי! באמת, באמת מדינה במחאה. מספרים לנו כשמראים כל מיני דברים שלא כל כך נעים לראות בהפגנות במקומות אחרים. פה אתה רואה באמת קהל גדול, מכובד ויפה, שגם מתנהג ב... אני רואה פה לפחות 2,000 איש, שמחה. למה אני לא רואה פה שום ערוץ טלוויזיה? זה כנראה מדינה אחרת. מדינה במחאה, אבל מדינה אחרת. מדינת תל אביב. פה זה... פה זה מדינת ירושלים. פה זה מדינת היהודים. צלצלתי לפני כמה ימים לאיזה עורך מוכר באחד הערוצים הראשיים. אמרת, אני רואה פה שני סמלנים, אולי תתחילו לפתוח פה גל פתוח, אתה יודע. טוב, שמחה, בואו נדבר על ענייני היום. אולי נשמע עוד פעם את אופר לוי המדהים. ניגודי העניינים. יואמש אומר משהו אחד, נתניהו עונה לו. מה הולך פה? תראה, בגדול, אין ספק שההכרעה בשאלה אם בן אדם נמצא בניגוד עניינים כן או לא, צריכה להיות נתונה בידיו. כך זה קיים אצל שופטים, בוודאי כך זה צריך להיות גם אצל נבחרי ציבור, מקל וחומר. אבל אנחנו כולנו זוכרים את החשיפות של קלמן על השופטים, ושם אומרים לנו, השופט דן בתיק, והחליט שבמקרה הזה אין לו מניעות, וזה בסדר גמור. עכשיו, אתה צוחק, אבל זה הגיוני. זה הגיוני, כי אתה לא יכול לתת את ה... אתה לא יכול כל פעם לתת, להוציא את התיק מהשופט, ולתת למישהו אחר להחליט על השופט. אם יש בעיות, תערער. כך פועל באמת המשפט. אצל נבחרי ציבור זה צריך להיות ככה, לאין ארוך יותר. למה? נבחרי ציבור, בסופו של דבר, אנחנו שולחים אותם, אם שופט לא... הם נבחרי הציבור. אם שופט לא דן בתיק, לא נורא, ידון שופט אחר, מה זה משנה? אם נבחר ציבור לא דן בתיק, מי שנפגע זה ציבור שלם ששלח אותו, שרוצה שידון. בוודאי כאשר מדובר בנבחר הציבור מספר אחת, ראש הממשלה. אם הוא לא עוסק בנושא, אז אני שהצבעתי לו, אתה שהצבעת לו, עולנו מושתק. מנדלבליט החליט שראש הממשלה מצוי בניגוד עניינים. שמונע ממנו לעסוק במה? במה? בעניינים שמנדלבליט רוצה שהוא לא יעסוק בהם. במקרה זה הנושאים שנוגעים למנדלבליט עצמו. תן דוגמה למה. למשל, מינויים במשרד המשפטים. למשל, תקציב משרד המשפטים. אתה צוחק. אתה צוחק. עכשיו, הנושא הזה הוא מאוד מאוד בעייתי. סופו של דבר, הציבור בחר בבנימין נתניהו להיות ראש ממשלה, כשהוא מודע לזה שהוא בכתב אישום, והוא עדיין אמר, אני רוצה שהוא ינהל את המדינה. בא אחרי הבחירות אדם שלא נבחר ואומר לו, אתה תנהל את ענייני המדינה חוץ ממה שאני אגיד לך שלא. למה? כי אני החלטתי. מה הולך פה? שואל אותו, מה מקור הסמכות שלו? אין מקור סמכות. אז מה הוא ענה לו? יש התחכמויות. ראש הממשלה שאל אותו מה מקור הסמכות. התחכמויות, אתה פעם טענת באיזה עתירה שצריך להקשיב לי, זה סימן שצריך להקשיב לי, כאלו דברים ברמות האלו. מקור חוק, סעיף חוק שאומר היועץ המשפטי לממשלה הוא הגורם המחליט, אין. עכשיו, לא במקרה אין במכתב, כי אין באמת, זה לא שהוא שכח. פשוט אין כזה סעיף חוק. בא היועץ המשפטי לממשלה ואומר, אני אחליט לך, אתה מחויב לפעול לפי הנחיה שלי. אנחנו כולנו יודעים מה עומד ברקע. אם הוא לא יפעל בהתאם להנחיות, הוא גם יכול לחטוף כתב אישום, כמו שחיים קץ חטף. כלומר, זה לא סתם איום.
בסופו של דבר יושב פה אדם שמונע מהיועץ, מראש הממשלה להחליט בענייני משרדו ובעניינים של משרד המשפטים ובעניינים של מפכ"ל המשטרה, שאגב למינוי מפכ"ל המשטרה אין שום קשר לתיקים של נתניהו. זה סתם לבוא ולהגיד, נראה לי שלא שייך, שאתה אמון הציבור ייפגע. רגע, אבל ראש הממשלה עומד מולו. בינתיים כן, אני מקווה גם שימשיך. אני חושב שהוא לא צריך לעמוד מולו, אני חושב שהוא צריך לפטר אותו. אבל אם הוא בכל זאת משאיר אותו בתפקיד, שיעמוד מולו. לפטר אותו? בוודאי. מה זאת אומרת? יש פה יועץ משפטי שמועל בתפקידו, חד וחלק. יועץ משפטי לממשלה שמתיימר להורות לראש הממשלה. אני רוצה שאלה מאוד פשוטה. נניח שאני חושב פה שלושתנו נגיע להסכמה שהיועץ המשפטי לממשלה עושה עבודה גרועה. צריך לפטר אותו? מי יכול לפטר אותו על פי חוק? הממשלה. הממשלה בהחלטתה. יגיד היועץ המשפטי לממשלה, לא, אתם לא יכולים לפטר אותי. למה? כי הגשתי כתב אישום נגד נתניהו. אז הגשת כתב אישום נגד נתניהו, קנית לעצמך קלף חסינות, לא משנה מה תעשה עכשיו. עבודה גרועה, תמעל בתפקיד, תשתמש במשאבי המשרד לצורך להגן על חברה של חליאת בן ארי בניגוד לחוק. לא משנה מה אתה תעשה, אף אחד לא יכול לגעת בך, אתה קדוש, הגשת כתב אישום נגד ראש הממשלה. זה לא דמוקרטיה, זה לא קיים בשום דמוקרטיה, זה גם מנוגד לעיקרון הבסיסי שהאדם צריך להיות אחראי כלפי ראש הממשלה. כל שרי הממשלה אחראים כלפי ראש הממשלה, וראש הממשלה אחראי כלפי הכנסת, כלפי הציבור. שמחה, מה שאתה אומר אגב זה בדיוק מתגלגל חזרה לנתניהו, כי זה האופי שלו. הוא מעולם לא רצה להתעמת חזיתית עם מערכת המשפט, כי אני חושב שכמעט בלתי אפשרי להצדיק למה לא לפטר אותו. למה הוא לא צריך להתפטר? כי הוא צריך להתפטר. הוא צריך להתפטר, אבל אם הוא לא מתפטר, צריך לפטר אותו. בוודאי צריך למנות יועץ משפטי לממשלה חדש בהחלטת ממשלה. אבל יגידו לך שזה יפרק את הממשלה, כי יש שם את כחול לבן. מה יותר חשוב, שיהיה לנו עוד ג'וב לשר מספר 32, או שיהיה לנו מערכת משפט מתפקדת במדינה? צריך לזכור, המשפט של נתניהו כבר התחיל, הוא לעולם לא יצא, גם ליאת בן ארי תתפטר. מה הקשר למינוי מפכ"ל משטרה? מה הקשר למשנים ליועץ המשפטי לממשלה? יש פה ניסיון השתלטות עוינת של מערכת המשפט על מדינת ישראל, ומי שלא שם לזה סוף, אחראי לזה. אבל אתה אומר שהוא כן שם לו... לא, הוא אמר לו, אני אחליט. אבל בסופו של דבר זה ויכוח, אני אחליט, אתה תחליט, בסוף בג"ץ יחליט. מי שצריך להחליט זה היועץ, זה הממשלה, לפטר את היועץ המשפטי. יש לנו את חברת הכנסת קטי שטרית מולנו? נכון, שלום, מה שלומכם? שלום. אהלן, ערב טוב. בואי תעדכנו אותנו מה עשית בנושא של שר נתניהו. מה שקרה היום, אני ביקשתי דיון והחתמתי את השרות של הליכוד ואת חברות הכנסת. אגב, שלחתי לכל חברות הכנסת במשכן, ללא יוצא דופן בין ימין לבין שמאל, כי אנחנו מדברים על ביזוי מיני של נשים שהוא לא רק עניין של ימין ושמאל. כולם צריכים לצאת נגדו. אף חברת כנסת או רעיה של איש ציבור לא צריכה לספוג השפלות הנוגעות למיניות, וראינו את זה בהפגנות שהיו לפני שבועיים. כל המיצגים המיניים הגבריים והשלטים, ואחריהם גם את ההודעות בפייסבוק. ולכן ביקשתי דיון דחוף היום בוועדה לקידום מעמד האישה, ואכן הגיעו חברות הכנסת מהליכוד, גם מרב מיכאלי וגם תמר זנדברג. מרב כמובן שראתה והרגישה שהדיון הוא דיון אוהד את אשת ראש הממשלה, יצאה מהדיון, ותמר נפחה וצרחה וצעקה, אבל היינו שם מספיק נשים כדי להשיד לה. לצערנו הרב, בהפגנה שהייתה לפני שבועיים, חציית קו האדום, הביזוי הזה שנעשה לאשת ראש ממשלה, עובר כבר את כל הגבולות האפשריים. זה לא ייתכן שאשת ראש הממשלה, שהיא נשואה לאדם שכשהיא נישאה לו הוא לא היה ראש ממשלה, היא לא לקחה בחשבון שישבו יום ולילה לנגח אותה, אך ורק בגלל שהיא אשת ראש הממשלה. באנו היום להגיד, עד כאן, עד כאן, לא ניתן לאף גורם כזה ואחר לבזות אישה ולהפחיד אותה מלהישאר איתנה בדעתה ונאמנה לבעלה. וזה מה שעשינו היום. והחברה שלנו כמובן נגדת. אתה רוצה לשאול שאלה? כן. שאל. קטי, חברת הכנסת קטי שיטרית, יש לי שאלה אלייך. טוב, אתה. שלום לך, ערב טוב. כמה ארגוני נשים תומכים בך כרגע בגלוי על המהלך הכל כך חשוב שלך למען זכויות האישה? אז קודם כל, כמעט אף אחד, אף ארגון נשים בתחילת הדרך לא הזדהה, לא היה לו מה להגיד, ההפך.
דווקא ראינו ששדולת הנשים הוציאה בשלב מאוחר יותר איזשהו גינוי. לצד הגינוי כמובן הוסיפו את, מה, את, סיפור, את הסיפור של נתן אשל. כביכול מצד אחד לגנות, ומצד אחד אל תשכחו אבל שמשפחת נתניהו תמכה בנתן אשל. ציניות שאין כדוגמתה, והיום תקפתי את שדולת הנשים. כל כך לא קשור. שיודעת להגיע אליהם כשהיא צריכה את הסיוע שלנו. שהיא צריכה את העזרה שלנו. הפעם באנו אליה בדרישה, אין הבדל, בין ימין לשמאל, אתם צריכים לתת גיבוי לכל אישה. אחרת אין לכם שום זכות קיום כשדולת נשים. חברת הכנסת קטי שטרית, תודה רבה לך. תודה רבה לך, הבנו את הנקודה, אנחנו פשוט חוזרים פה למחאה. תודה רבה לך וישר כוח. שמחה רוטמן, עורך דין, מה אתה אומר על ההפגנה הזאת? אני אומר, ממה שאני רואה פה, הרבה יותר, הרבה יותר יפה ממה ש... הרי קטי שטרית דיברה עכשיו על, על הדברים שהונפו במחאות האחרות. אני באמת, אתה יודע, כשאתה רואה את ההבדל בין איזה מחאה יפה, איזה מכובד, איזה קדוש, איזה טהור, לעומת מה שהולך במחאות האחרות, אתה מבין שיש פה באמת פער אדיר שדורש טיפול. מה אתה אומר על העניין של הפגנה נגד סאטירה? אני אגיד לך ככה, אני חושב שההפגנה הזאת אחרי הכל היא טעות. אני לא ראיתי מעולם אף פרק של היהודים באים, אני גאה להגיד. גם אני לא. אני גאה להגיד. הסדרה הזאת לא מעניינת אותי, ופעם ראשונה אני שומע עליה, לא, אני יודעתי שהיא קיימת, שמעתי עליה בזכות ההפגנה הזאת, אני חושב שה... אבל אולי הם הגזימו, אולי הם... שמע, לא באו לפה אלפים סתם. אני חושב שהם הגזימו, אבל הם הגזימו כבר, ביום שהם קמו הם כבר הגזימו. אין שום סיבה בעולם שאנחנו כציבור נממן את תאגיד השידור בכלל. בטח ובטח לא תוכנית שיש בה מסרים שעלולים לפגוע בציבור. אתה לוקח, אתה מייצר מנגנון שכל כולו ממומן מכספי הציבור. בטוח אתה תפגע במישהו, גם כשאתה משדר אקטואליה. בשביל מה? לא צריך את זה. יש שוק פרטי, יש ערוץ 20, יש ערוצים אחרים, ערוץ 12 ו-13. אתה יודע מה הדבר המדהים פה? מדבר עליהם פה. יש עוד ערוצים שהם לא בסדר, לא כמו ערוץ 20, אבל הם פועלים בשוק הפרטי וצריכים לחיות, ויש ערוץ אחר שמתחרה בכם, לא בתנאי שוק. זה לא לגיטימי. אתה יודע מה מדהים? יש פה הפגנה נגד הערוץ הזה, הוא לא משדר את זה באופן ישיר. אף ערוץ לא משדר את זה. סליחה שאני משוויץ, ערוץ 20 היחידי שמעביר את ההפגנה הזאת בשידור ישיר. למה הם לא מראים שום דבר מזה? המערכת הזאת, מערכת התקשורת יודעת לבקר את כולם חוץ מאת עצמה. זה הבעיה שלה, זה תמיד היה הבעיה שלה, וזו הסיבה שאסור שהם יקבלו כספי ציבור, כי אנחנו צריכים ביקורת על כספי ציבור, ויש... זה ממשלת הימין שלך, אתה תומך בנתניהו. אני תומך בנתניהו, אה? אני אגיד לך יותר מזה, חוק התאגיד, התנגדנו אליו, הוצאנו עמדה נגדו. תאמין לי, גם כשהוא עבר בהתחלה וגם כשהוא עבר באמצע. בזבוז כסף. מה זה, זיהו את כל המדינה, אמרו, אוי ואבוי, סוגרים את רשות השידור, מנחים בחור. קמנו בבוקר לאותו דבר, אפילו גרוע יותר. אתה מבין, ואחר כך הם עכשיו, אני עוד רואה מדי פעם דיווחים על הכספים שהחרדים מחכים להם. יושבים אנשים, חיים על חשבון הציבור בתקציב שהוא די דומה בגודלו לתקציב הישיבות, ומעיזים לדבר על פרזיטים שחיים על חשבון אחרים. זה פשוט דבר שאני לא מסוגל להבין. תגיד את זה שוב. יושבים אנשים בתאגיד מזכורות עתק שאף בן אדם באף ישיבה לא מקבל על חשבון הציבור, ומעיזים למתוח ביקורת על בחורי ישיבות שמקבלים תקציב כי פרזיטים על חשבון הציבור. זה פשוט לא יאומן. בוא נלך לציוץ, אל תצייץ, אני לוקח את זה. תגיד לי, מה הסיכוי מתן, כמו את כל הציוצים שלך, מה הסיכוי שנתניהו, כמו ששמחה אומר, יעשה פעם מעשה דרמטי? תראה, ויגיד למנדלבליט, לנתניהו יש משפט מפורסם, פוליטיקאים הולכים אחרי רעיונות. אם הציבור ילחץ, גם מבפנים, גם מתפקד, גם ילחץ... מה הציבור? יכול להיות שנתניהו... הוא המנהיג, לא? מה הציבור? תשמע, גם הפעילות נגד בגץ... אולי תענה לו? לא, אז אני אסביר לך, גם אגב, הפעילות נגד הדיקטטורה השיפוטית של בגץ, בהתחלה הציבור לא היה שם, והיה לנתניהו קל לא להתעמת. היום זה פרוי טיקט פוליטי, ולכן הציבור מרכיב אותו על הנמר הזה. אתה מקבל את זה שצריך לחכות לציבור? אני אגיד לך, סליחה על הקידום העצמי. היה בשנות ה-80-90, היה ספר שנקרא מקום תחת השמש. נתניהו לקח אותו, היה 20 ומשהו שנה בתוך המערכת, ותכלס הפך אותו למציאות. אני מציע לו עוד ספר שנקרא מפלגת בגץ, שיעשה את העבודה רק קצת יותר מהר, ויגשים גם את המציאות הזאת. לא, אבל הוא אומר לך, צריך לחכות לציבור.
הוא אומר... הציבור יש חלק... הציבור... קריטי, קריטי. למה? כשאני בסוף נבחרי ציבור, תראה, כשהשמאל מדבר על פוליטיקאים ופוליטיקאים, זה לא חולה סוף מתן. אני לא יודע אם אתה מכיר את הפדרליסט. המחוקקים של החוקה האמריקאית לא רצו לעשות דברים פופוליסטיים. הם רצו שנציגי הציבור יעשו את העבודה. אתה לא יכול לעשות דמוקרטיה מעורבת. מתן, אני חולק עליך. למה? זה נכון שרעיונות מניעים פוליטיקאים, אבל זה מעגל של איזון חוזר. הרעיון, הנה, עכשיו אנחנו נמצאים בתקופה, שרעיון שנתניהו הוביל במשך שנים, נגד כל המומחים, נגד כל הציבור, כולם אמרו שזה הזוי, הוא הוביל אותו, עשה ממנו ועשה שלום. אתה מדבר על האמירויות. כן, על האמירויות לפני הפלסטינים. למה? לא, אני מדבר על גזרה פנימי דווקא. כי הוא הזין את הרעיון לציבור, זה חזר אליו מהציבור. הוא צריך להזין את אותו רעיון של מלחמה באקטיביזם השיפוטי ובמערכת המשפט, שצברה לעצמה יותר ויותר כוחות. וזה יחזור אליו מהציבור. חברים, נגמרה התוכנית. שרה בק באולפן מחכה לנו עם החדשות. שרה בק, אבל אנחנו נגיד תודה לעורך דין שמחה רוטמן. תודה רבה. אנחנו נגיד תודה רבה למתן פלג. תודה. ולחוויה המרגשת והמדהימה שהייתה פה, של קידוש שם השם ברבים, מול אלה שפחות אוהבים אותו, ומשום מה מתביישים ביהדות שלהם. אני שמעון ריקלון אומר לכם שלום, נתראה מחר במקום אחר. להתראות.